אני עושה וחזק, אני משתתף בהגנה עליי, על הקבוצה שלנו, מכבי חיפה! יפה מאוד. תראה איתי, מכבי חיפה! ויצמן, תחזור לשחק! אוקיי. אני הולך לי, הנה, מישהו בוא איתן עם כדור שבעיקרון. נכון ושחור! אבל הוא הופך למראה של סלע מהעבר, שנראה כמו סלע מהעתיד, מוזר. לא ידעתי שבעבר השתמשו במכונה מסובכת כל כך כמו הזאת. מספריים. בלתי הגיוני. אני לאכול עכשיו קרה, כמו שהקבוצה השנייה אמרה לי. כמו שהקבוצה השנייה אמרה לי. וגם לשאר קבוצה, שמשום מה לא אוכלים חרא. טוב, נו, אני אקח את זה אחרי שיסתיים הצילום הזה. הנה, כדור כזה. בואו נראה. אני כרגע את כל תושבי מכבי תל אביב. את כל אוהבים, מכבי תל אביב ואת כל חנוניה, שמשום מה בועטים לשער שלנו, כשאנחנו מרצפים כאן, כשאנחנו בועטים לשער שלנו. לפני זה. הנה הכדור, אני אעצור לו, מה יד? ויצמן, אמרתי לך כאן!